להציג את פרק ח' כיבוש העי. תומר בתפקיד יהושע. גיא בתפקיד חייל במערב. עידו בתפקיד חייל במערב. אופק בני ישראל. דניאל בתפקיד שומר מלך חי. ים בתפקיד מלך חי. ראו, אתם אורבים לעיר מאחורי העיר. אל תרחיקו מן העיר מאוד, והייתם כולכם נכונים. ויהי כראות מלך העי, וימהרו וישכימו ויצאו אנשי העיר לקראת ישראל למלחמה, הוא וכל עמו למועד לפני הערבה, והוא לא ידע כי עורף מאחורי העיר. אוי לא, האש שלו נשרפת! תפסנו את מלך העי! צירפו את העיר האיומה הזאת ותלו את מלך העי. לא! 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 לא, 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 לא! הוא היה כל כך צעיר! Yeah!